זה היה ערב חג, ישבנו כולם, ארוחה משפחתית, כן זה סוג של מנהג, תכף תוגש, המנה עיקרית, האווירה רגועה. דני סיפר, בדיחה קצת טיפשית, היי טעים המרק, הרחק בסלון, עוננה חיפושית, ואז, בלי שום עזרה, לפתע קרה דבר נורא, פתאום סבא הפליץ, פתאום סבא הפליץ, פתאום סבא הפליץ, כל הארוחה הלכה לשמיים רק בגלל שלסבא יש בעיות מעיים. כל הארוחה הלכה לביוב, אוי לעזאזל, זה ריח של כרוב. תפתח חלון, תפתח חלון, תפתח את כל החלונות. פתאום סבא הפליץ, פתאום סבא הפליץ, פתאום סבא הפליץ.